ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה הנרות הללו אנו מדליקים על התשועות ועל הניסים ועל הנפלאות ועל המלחמות שעשית לאבותינו שעשית לאבותינו בימים ההם בימים ההם בימים ההם בזמן הזה One more time. Woo! Yeah. Memorize that. That's nice, Daniel. That was nice. Now, if you want, you can eat the donut. You can try the donuts and let me know. What do you think? Is the jelly close to the bite? No. No.